שלום. קודם שבי, ואז אני אחזיק אותך. אני אלדה. ואני רינה. ואני מחפשת אתכם הרבה שנים. בחיי. יותר מ-30 שנה מחפשת אלדה ביבס גמבש אחר שרידי משפחתו של שמעון יוד לוריה, חייל הגדוד העברי שנלחם בארץ תחת הצבא הבריטי. באותה תקופה לוריה פגש בסבה של אלדה, אליהו גמבש, שאולץ להתגייס לצבא האימפריה העות'מאנית בארץ. תראי, סבא שלי היה במלחמת העולם הראשונה עם הצבא הטורקי, גייסו אותו ונלחם בארץ ישראל. בסוף המלחמה הוא נפל בשבי. כשהוא חזר בחזרה לטורקיה ומאיסטנבול, עד שנת 70 שהוא נפטר, החזיק קופסת סיגריות בכיס. וכשהסתכלתי, ראיתי שכתוב שם שמעון לוריה, והוא סיפר שכשהוא היה בשבי, קצין יהודי אנגלי, הוא אמר, שמר עלינו, והוא ידע שאני יהודי, ואז הוא כל פעם היה זורק לי לחם ומים. ואפילו איזה קופסת שימורים. אבא שלי. אבא שלך. כשהמלחמה נגמרה ושחררו את השבויים, אבא שלך נתן לסבא את המזכרת הזאת שאני הבאתי להראות לך. ותראי מה כתוב פה גם בעברית. שמעון יוד לוריה, ציון, גדוד למ"ח, לוד, ארץ ישראל. את רואה? ותראי, ובפנים קופסת הגפרורים שסבא שלי השתמש כל החיים שלו, עד יום מותו. וזה היה אצלו בכיס ביום שהוא נפטר, ואני לקחתי ושמרתי. ובערך 30 שנה אני מנסה למצוא משפחה של שמעון לוריה. אני משתגעת, זה נורא מרגש אותי. נדבתי בארץ מצרימה. אבא שלי נסע לארגנטינה, התחילה פה המלחמה עם האנגלים, עם הגדוד העברי, עם הכל, אז אבא שלי תכף התנדב, והוא היה שייך לגדוד העברי. היו שם בן גוריון וכל אלה, אז הוא התחיל לספר לנו כמה שהם היו לא יוצלחים. נכון, הם עלו לאונייה והגיעו לארץ כמעט בסוף המלחמה. ובקטע הזה, כשהם שמרו על השבויים, סבא שלי כבר היה שבוי בסרפנד, ואז אבא שלך שמר עליו ועזר לו באוכל עד סוף המלחמה כששחררו אותם. אני נזכרתי שפעם מישהו דיבר איתי על משהו דומה כזה, ואני לא התייחסתי לזה בכלל. איך מצאתם אותי? דרך ארוכה. יש כאן ספר שכתב אדון בשם דורון רפאל. הקראתי לו את המספרים, והוא הראה לי בספר את הפרטים שהוא ידע עליו. וזה הצטלב בדיוק, אבל לא מצאתי יותר פרטים עליו. עד שלפני חודשיים נוצר קשר עם MyHeritage, והם הציעו את עזרתם בשמחה לנסות לאתר, והם איתרו את הקבר של אבא שלך, וככה הם הצליחו להגיע אלייך, וככה המעגל הולך להיסגר. מצאנו קבר של אדם בשל שמואל ישראל לוריה, וכשיצאנו קשר עם המשפחה שלך לשאול, ועם רועי שנמצא בארצות הברית, שלחנו לו שתי תמונות שקיבלנו מאלדה. והוא שלח לנו תמונה בחזרה, תמונה משפחתית שיש אצלו, של אבא שלך. ואז ידענו שמצאנו אתכם. ואז יצרתי איתך קשר כדי לספר לך את זה. תראי, זה סבא שלי. הנה, זה כשסבא עלה לארץ. זה בתל אביב. סבא שלי לא שכח את אבא שלך. הנה, אני ראשונה. איפה? פה? כן. ואיפה אבא? השני. השני זה אבא שלה? תמונה הזו בחתונה. כן. גרה בתל אביב על ידינו. גרנו מרחק של יריקה. אתם גרתם כשאבא היה בחיים גם ברש"י? כן. כן. תראו כמה קרובים וכמה רחוקים. מה אני אגיד לכם? עולם ומלואו בקופסה אחת. תשמעי, זו היסטוריה שלמה. מזכרת אחת קטנה, מחבר כל כך בין אנשים, 100 שנה. וזה ימשיך, אני אשאיר את זה במשפחה עם כל הסיפור, זה לא ילך לאיבוד. אבא שלך יישאר תמיד. העיקר אנחנו נזכור ונזכיר, זה מה שחשוב.